מעולה. מקליט. טוב, אז ערב טוב. אז אחרי שבועיים שככה היינו לפי הסבב של הדף יומי, לפני שבועיים עשינו בעצם סיכום של מסכת עירובין, השתמשנו במבוא כדי לסכם, בשבוע שעבר עשינו פתיחה למסכת פסחים, אז עכשיו בעצם אנחנו הולכים עם עם הרעיון המקורי של הסדרה הזאת, שזה פשוט לנסות לעבור על כך וכך מסכתות מהש"ס, ככה לטעום מהמהות של כל מסכת, תמצית של כל מסכת ומהותה, דרך ההקדמות המופלאות והבאמת באמת יפהפיות של מורי ורבי הרב הדין, זכר צדיק לברכה. אז היום אנחנו נחזור לסדר המקורי שהיה מתוכנן, שזה בעצם דרך מסכת ברכות. מסכת ברכות, ההקדמה למסכת ברכות, אז קודם כל, זאת ההקדמה הראשונה, אנחנו צריכים ממש לחזור, אני חושב, 50 שנה אחורה, ומתי שיצא הכרך הראשון, קצת יותר מ-50 שנה, וממש רואים פה תחושת ראשוניות. קודם כל, זה בולט, אני חושב שזה לא רק מבוא למסכת, אלא זה מבוא ממש לכל הש"ס. יותר נכון, אני אדייק, זה יותר נכון, זה שימוש במסכת ברכות כדי להציג את הרעיון של הש"ס כולו. כלומר, זה כן נשאר בתוך המרחב של מסכת ברכות, אבל זה מנסה לדבר על מתודיקה באופן כללי, על מתודיקה של החז"ל, ועל דרכי חשיבה, ועל כלי חשיבה, ועל דברים שאפשר למצוא בעצם בהרבה מאוד מסכתות מהתלמוד, אבל כאן הוא מנצל את ההקדמה של המסכת הזאת כדי לדבר על כל ה... על, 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 בקיצור, על הרעיון של הגמרא כולה. ויש פה כמה חדשים שלא היו, אבל מי שכן היה, אז כבר התנסינו בשתי הקדמות, יש את זה מוקלט, גם אז אפשר למצוא את ההקלטות ביוטיוב, ומי שבכלל יצא לו לעיין בהקדמות אחרות של גמרות שטיינזלץ, אז באמת אני חושב שההבדל בין הז'אנר הרגיל והמוכר לסגנון של ההקדמה שלנו של מסכת ברכות הוא ממש ממש ניכר, גם שפה קצת יותר אבסטרקטית, יותר מופשטת, למרות שבהחלט הוא רוצה, כמו תמיד, כדרכו תמיד, להגיע לקונקרטי, ויש פה גם דיבור כללי על אמונות ודעות, שזה גם נראה לי בגלל שזה הראשון, אבל גם בגלל שזה מסכת ברכות. בגלל שבאמת ההבדלים בין ההקדמה של מסכת ברכות לשאר המסכתות הם כל כך משמעותיים, אז לקראת הדפסות חדשות שינו קצת את ההקדמה, זו ההקדמה היחידה לפי מה שאני יודע, שיש לה שתי גרסאות, רוב השינויים זה בענייני סדר ונוסח, אז אם מישהו יושב ולפניו יש גמרא, הגמרא שטיינזלץ, שסביר להניח שזה אחת הגרסאות החדשות יותר, אז הטקסט שאני עכשיו אשתף הוא דווקא את הגרסה הקדומה, גם כי זה רציתי ממש לחזור להתחלה, תחילת הדרך, וגם כדי שאפשר להשוות, רוב השינויים הם באמת ענייני סדר ונוסח, לא כל כך של תוכן, וגם אחרי השינויים, עדיין גם עם השינוי המעודכן, גם עם ההקדמה המעודכנת, אפשר לראות פערים בין ההקדמה של ברכות להקדמות של מסכתות אחרות. פה ושם, אם אני אראה שזה חשוב, אז נציין בהבדילים בין הגרסאות. דבר ראשון, עוד לפני שאני משתף את המסך עם הטקסט עצמו, אז אני חשוב לי לציין שאין פסוקים בפתיחה. לפני שבועיים למדנו מסכת עירובין, וראינו את הפסוקים, ושם דיברנו על זה שזה קצת מאולץ, או זה קצת מאמץ להראות את הפסוקים, בגלל שעירובין היא רובה ככולה דרבנן, כולה ענייני דרבנן, והטענה שבאה כבר בחז"ל, כן, זה לא המצאה של הרב, שזה קשור למצווה דאורייתא אל יצא איש ממקומו, ואז גם היה פסוק מישעיהו ופסוק מירמיהו, זה היה קצת מעולץ. שבוע שעבר בפסחים אמרנו שהאתגר היה הפוך, אלו פסוקים לא להכניס, כי כשרוצים לעשות משהו מצומצם, כן, השווינו לפירוש אלבק למשנה שספרנו כמה ממני, זה היה 7 עמודים, נכון, של פסוקים, ואז האתגר שם היה דווקא אלו פסוקים להוציא,
לכאורה ברכות, המון המון פסוקים, פסוקי קריאת שמע, פסוקים על תפילה, גם על מצוות תפילה, גם על אירועים שבהם אנשים התפללו, ואכלת וסבת וברכת, שקשור ממשך המסכת, המון המון פסוקים שהיה אפשר להביא, ופה דווקא אין פסוקים בכלל. בפתיחה, אז זה לא הפתיע אותי, אבל אחר כך אמרתי בו, לפני שאני סתם אומר, אז נבדוק, ואכן דווקא עירובים ופסחים, ונוסיף את שבת שנלמד שבוע הבא, וזאת השם הם החריגים. מסתבר שדווקא, כלומר, בפעם הראשונה בברכות, הרב בחר לא להביא פסוקים בהתחלה, כן להביא פסוקים בהתחלה של פרקים, אבל לא במבול המסכת. אחר כך שלוש מסכות, שבת, עירובים ופסחים, הוא כן בחר להתחיל עם פסוקים, ואחר כך מראש השנה יום ואילך, שוב חזר לתפיסה הראשונה שלו, שלא להתחיל עם פסוקים. בפתיחה של פרקים רלוונטיים כן יהיו פסוקים, אבל דווקא בפתיחה למסכת לא. אז מי שעכשיו יגיד, אחרי שבועיים שלמדנו, ראינו עירובים התחיל עם פסוקים, פסחים התחיל עם פסוקים, ולמה ברכות לא, אני אומר, התחדש, גם לי זה התחדש עכשיו כשהכנתי את הסדרה, שדווקא ברכות זה החריג. אז כבר דיברנו על זה, כן? שההקדמה פה היא לא רק למסכת ברכות, אלא יש איזו תחושת ראשוניות שעולה פה מאוד מאוד מאוד, באופן מאוד מאוד בולט, שאנחנו, כן, אנחנו מתחילים פה את הביאור לש"ס כולו, ומנצלים את מסכת ברכות כדי להקנות ללומד כלים שיוכל לגשת איתם ללימוד של כל מסכת התלמוד. זה יהיה יותר מובן תוך כדי תנועה, אז אני מציע שנתחיל לקרוא. אני אשתף את המסך. הנה. טוב, אז כדרכנו, מה שעשינו בשבועות האחרונים, אנחנו ממש קוראים את הפסקאות, ומבקשים בעצם ללמוד מסכת ברכות דרך, או לתת ככה איזו טעימה ממעוף הציפור של מסכת ברכות, דרך ההקדמה של הרב שטיינזלץ, וכמו שגם אמרנו, גם שבוע שעבר וגם לפני שבועיים, בעצם הטקסט עצמו הוא מאוד מובן, ובהחלט כל המטרה של הרב שטיינזלץ הייתה להנגיש את הטקסטים הקשים באופן מובן, אז לא עברו כל כך הרבה שנים, העברית היא עדיין העברית שלנו והיא מאוד מאוד מובנת, ואני לא רואה את מטרתי ממש להסביר את העברית המשובחת שלו, אלא קצת יותר לחשוף מאחורי הקלעים, או לנסות להבין את המהלך, פחות את הדברים כמו שהם, כל אחד יכול ואחד לקרוא לבד. אז אני מתחיל. מסכת ברכות היא המסכת הראשונה בסדר אמונה. עיקר עניינה של המסכת, הצורות הרבות והשונות בהן מבטא אדם מישראל את אמונתו. כל שפעת הפרטים הנוגעים לברכות השונות לכל הזדמנות, סדרי התפילה ונוהגיה, קריאת שמע על ברכותיה והלכותיה, ודינים מרובים אחרים השייכים לאורך החיים של כל אדם וחיי יום יום שלו. כל אלה מצויים בהרחבה רבה במסכת זו. וכרקע לדברים, הלך חייהם של היהודים בארץ ישראל ובבל בתקופת המשנה והתלמוד, עבודתם ותפילתם, מאבייהם וחלומותיהם, בכל פרטי הפרטים למן הבוקר עד הערב, במאכול ובמועדים, בזמנים כתקנם ובזמני הסם. כאשר לכל מקרה ולכל הזדמנות דברי הלכה ואגדה מרובים, להעיר, להדריך ולהסביר. כן, אז סדר אמונה, הערות שוליים פה, בניגוד לשבועות הקודמים, זה הערות של הרב עצמו, כן, זה הערות שמופיעות פה, אז למה זה נקרא סדר אמונה? כי כך נקרא הסדר הראשון, שישה סדרי משנה וסדר זרעים, זמר בשבת, נכון, והיה אמונת איתך חוסן ישועות, אתה זוכר את השתיים האחרונים, דורשים את זה חזל על ששת הסדרים, כן, אמונה זה זרעים, שאדם מאמין וזורע, איתך זה מועד, חוסן שפים, ישועות זיקים, ושוב, אני לא זוכר את השתיים האחרונים, אם מי שזוכר, עוד שניים לקודשים ותארות, אז זה סדר אמונה. אז כבר בפסקה הראשונה אנחנו רואים הבדל גדול בין ההקדמות היותר מוכרות לנו לבין ההקדמה של עשרת ברכות, שיש פה הקדמה להקדמה. כלומר, הפסקה הראשונה ממש מנסה בכמה מילים בודדות לתת לנו את כל מה שיהיה במסכת ברכות. קריאת שמע, תפילה, שאר ברכות שמקיפות אותנו בחיי היום-יום, כן? יש את
מי זה, רבי יהודה נדמה לי, או לא זוכר מי, בתוספתא שאומר לעולם יברך אדם 100 ברכות בכל יום, כן, זה מופיע בתוספתא בברכות, כלומר שאדם מהלך חייו מבוקר עד ערב, משנה לשנה, ובעצם לאורך כל החיים, מוקף בברכות שונות, ברכות בתוך התפילה, ברכות בקריאת שמע, ברכות באוכל, בכל שאר הדברים, ויש פה גם ציון עובדה מאוד מעניינת, שמסכת ברכות משופעת בסיפורים, קודם כל סיפורים על החכמים עצמם, וגם סיפורים שהחכמים מספרים על אחרים, ויש פה גם את הדברי ההלכה והאגדה, ואפילו הזכור של החלומות, זה רפרנס למה ש... כן, זה קישור למה שמפותח בכמה וכמה דפים עמוסים מאוד בפרק 9 של כל ענייני החלומות, רלוונטי משבוע הבא, סליחה, מעוד שבועיים, לפרשות השבוע, נכון? כל החלומות יוסף, כל המקבץ של החלומות שם, אז זה רקע מאוד מאוד משמעותי לענייני החלומות שם בפרק 9, בכל פרטי הפרטים וכו'. אז זאת ממש הקדמה להקדמה. מה עוד אומר כאן הרב? אני חושב, כן, יש ספר חשוב, לפני הרבה מאוד שנים ישב חוקר חשוב ומלומד, פרופסור אפרים אלימלך אורבך, המנוח, והוא ניסה לפתור בעיה ידועה. בניגוד להרבה הוגים מתקופות שונות, חז"ל לא טרחו לנסח באופן מסודר ומובנה את האמונות והדעות שלהם. אין לנו ספר אמונות ודעות כמו רס"ג, או מורה נבוכים כמו הרמב״ם, או תניא, כמו אדמו"ר הזקן, אלא האמונות והדעות של חז"ל מפוזרים בכל הספרות של התנאים והמוראים. וישב לאורבך, ובאמת הייתה לו בקיאות עצומה וגם הבנה מאוד מאוד מעמיקה בכל ספרות חז"ל, והוא פשוט ליקט לטובת כולנו, בפרקים מסודרים, את התפיסות התיאולוגיות והרעיוניות של חז"ל בספר אחד, מסודר ומחכים. אבל לפני לא מעט שנים שמעתי מהרב יהודה ברנדס, שלמרות שוודאי שהספר של אורבך חשוב ומחכים ומלמד הרבה, זה לא נכון. חז"ל כן קיבצו את האמונות והדעות שלהם במקום מסודר. נכון שיש, זה נכון שאפשר ללקט מכל הש"ס ומכל ספרות חז"ל אמונות ודעות, והאמת היא שזה נכון גם אצל הרמב״ם וגם אצל רס"ג וגם אצל מור הזקן. חלק גדול מהאמונות והדעות של הרמב״ם הם לא במורה נבוכים, אלא בפירוש המשנה או בספר מדע או בכל שאר כתביו. וכן אצל אדמור הזקן ואחרים, אבל גם אצל חז"ל יש איזשהו מקבץ, וזה נמצא בתפילה. והדגש הוא על ברכות קריאת שמע ותפילת עמידה. יש שם, ממש תסתכלו, יש שם ריכוז תמציתי ועמוק של דעותיהם ואמונותיהם של חז"ל, שהם ביקשו להקנות לנו. ייחוד האל ואחדותו, אלוהים כבורא של העולם, יציאת מצרים, גאולת ישראל, שכר ועונש, וכולי, השגחה, וכולי, וכולי, תקראו פעם את ברכות קריאת שמע ואת תפילת עמידה דרך העיניים האלה, שבעצם יש פה מסמך של אמונות ודעות, וזה ממש יושב שם. ואני חושב שהרב ברנדס כיוון לדעתו של הרב הדין שקראנו עכשיו, וזה יורחב בהמשך. יש לנו אמונות, ויש לנו דרכים להביא את האמונות הללו לידי ביטוי. מסכת ברכות על ארבעת חלקיה, שלושת החלקים המרכזיים, קריאת שמע, תפילת עמידה, ברכות הסעודה והמזון ונספחי ברכות, היא עוגדת יחד, עורגת יחד את החיבור שבין אמונה ובין מתן הביטוי של האמונה. וכך לדוגמה, התפילה שלנו היא בעצם גם וגם, היא גם המימוש של הדיאלוג בין אדם לאלוהיו, והיא גם מסרטטת את עצם האמונה באפשרות ליצור דיאלוג שכזה. כן? כלומר, היא גם מתארת את מערכת היחסים, והיא גם מממשת את מערכת היחסים בו זמנית. מה שנקרא בחלק הספרות, אחדות תוכן וצורה. כן? התוכן הוא, יש דיאלוג עם הקדוש ברוך הוא, והצורה, אני עכשיו עומד ומקיים דיאלוג עם הקדוש ברוך הוא. חבר טוב שלי פעם עשה סיום מסכת ברכות, והוא אמר בעצם, מסכת ברכות, מה הנושא המשותף של מסכת ברכות? הדיבור עם הקדוש ברוך הוא. בכל מסכת ברכות אנחנו משוחחים עם אלוהים. וחז"ל כל הזמן מבקשים שהדיבור יבטא גם את
רחשי הלב. כן? מבחינת רחמנא ליבא ביי. ואז חברי, כן, שהזכרתי, הציע פירוש חסידי למשפט, רחמנא ליבא ביי, במקום להגיד שהקדוש ברוך הוא רוצה את הלב שלנו, אוקיי, זה לא ממלא את כל המסך עכשיו? איך עושים את זה? הטקסט כרגע, אתם לא רואים את כל הטקסט? בגדול? רואים? שיניתי משהו? לא, בסדר. אוקיי, מחילה. רואים. רגע. אוקיי. בסדר. טוב, אז הנה, אנחנו בפאנץ'. אז מה זה רחמנא ליבא ביי? במקום להגיד, רחמנא רוצה את הלב, הקדוש ברוך הוא רוצה את הלב, הלב רוצה את הקדוש ברוך הוא. רחמנא נקודותיים, ליבא ביי, כן? הלב רוצה את רחמנא. וגם פה אני חושב שהחבר שלי כיוון לדבריו של הרב כאן, כן? שהשילוב, כן? שיהיה אחדות בין הפה ללב. יפה. אז באמת הפסקה הראשונה, בדרך כלל אנחנו מרחים יותר על הפסקאות הראשונות, אבל דווקא פה הפסקה הראשונה היא באמת סוג של ניסיון לתמצת את מה שאנחנו בעצמנו נקרא בהמשך, אז בואו פשוט נקרא בהמשך. אז אני עובר לפסקה הבאה. אם יש הערות, אתם מוזמנים כל הזמן, כל הזמן. עם כל ריבוי הגוונים במסכת ושפע הפרטים שבה, קיים רעיון מרכזי אחד החוזר בכל ההלכות המרובות, בכל הצדדים שהמסכת נוגעת בהם, והוא הנותן לה את אחידותה ושלמותה. רעיון יסודי זה הוא הרצון להביא נושאים מופשטים להתממשות, ורעיונות כלליים להגשמה בפרטי פרטים מעשיים. שאיפה זו אינה מיוחדת רק למסכת ברכות לבדה, שכן מצויה היא ברב או במעט בכל מסכת בתלמוד, והיא ניכרת בכל יצירה יהודית מכל התקופות, כסימן ניכר פנימי ומהותי. אולם בברכות שולט עיקרון זה במידה יתרה ובולטת, שהרי מהותה הפנימית של המסכת היא האמונה, ההכרה המלאה של מוח ולב, כי קיים קשר מתמיד שאין לו ניתוק בין אלוהים ואדם. שפע מתמיד של חיים זורם מן האלוהות אל העולם, בורא, מהווה, מחיה. ולעומת זאת מבקש האדם, לעומת זאת בגרסה המעודכנת, תקנו את זה ולנוכח זה, בסדר? כי לעומת זאת יכול להיות, כן, בניגוד, זה לא בניגוד, אלא זה, כן, אל מול הדבר הזה, ולעומת זאת. מבקש האדם, מתפלל ופונה בתחינה. מצפה למענה, מחכה לברכה, לרפואה, לנס. קשר זה שבאמונה נשגב ברומם ופיוטי, משנה את אופיו שינוי יסודי כאשר הוא מובע בהלכותיה של מסכת ברכות. כאן מתבטאה האמונה בפרטים, בסדרה של מאות הלכות, בצורות של ברכה, בנוסחות של תפילה. אולם בד בבד עם התעממותו של היסוד המופשט, מתחזק ומתבסס הרעיון בתוך החיים הממשיים, והכרה הכוללת נעשית הלכה. הדרכה במהלך החיים. כן, אז כבר אנחנו, אני אומר כאן שהוא, כן, בעצמו הרב פה ציין, שמה שאני אומר פה נכון לכל מסכת בתלמוד, אלא שהוא בולט עוד יותר במסכת ברכות, אבל הוא בהחלט קיים בכל מסכת בתלמוד. כל רעיון ההלכתי הוא לקחת רעיון מופשט וגבוה, ולהנחיח אותו בכלים מעשיים וארציים, כולל ירידה לפרטי פרטים. זו תפיסה יהודית מאוד, שהנשגב, מתאפשר דווקא אם הוא מולבש במעשה. אבל במסכת ברכות הדבר עוד יותר משמעותי, בגלל שבניגוד לרוב המסכתות העוסקות במצוות מהתורה, או מדרבנן, לא, כן, לא כל כך קריטי, אז שם גם למצווה המקורית יש פן מעשי, נכון? הרי כבר התורה היא מאוד מאוד מעשית, לא רק חז"ל לקחו את ה... כן, התורה היא לא איזשהו ספר תיאולוגי המופשט, שאחר כך חז"ל אומרים, אוקיי, איך אנחנו מממשים את זה? גם התורה ברובה היא כבר עוסקת במימוש, נכון? רק מה, כן, יש איסור מלאכה בשבת, יש חובת שמחה ביום טוב, יש חובת קורבנות במקדש, ועוד כמובן כולנו יודעים שהתורה היא ספר מאוד מאוד פרקטי. רק שלכל שאר המצוות אנחנו מבינים שאפילו שהתורה הייתה מאוד מעשית, זה עדיין גרעין, זה עדיין תחילתו של דרך, תחילתה של דרך, ו... עדיין צריך לפרוט את המצווה המעשית, העקרונית, למשמעויות מעשיות יותר
כן, לרזולוציות יותר נמוכות, במובן זה של, או גבוהות, כן, במובן זה של לעסוק יותר בפרטי פרטים. מסכת ברכות, הרעיון המקורי הוא לא מעשי, בהגדרה, הרעיון המקורי הוא תאמין, תחשוב, תוהב. כן, הרעיון המקורי הוא קשור למוח וללב, למה אנחנו צריכים לחשוב, ומה אנחנו צריכים לרצות, ומה אנחנו צריכים להרגיש. ולכן, נכון שבכל מסכת בתלמוד, יש, לוקחים איזשהו רעיון שהוא יחסית מופשט יותר ומממשים אותו, אבל שם גם הרעיון המופשט עדיין יש לו פן מעשי מלכתחילה, ואנחנו רק פורטים אותו ליותר. כאן הרעיון המקורי הוא לגמרי לגמרי מופשט, ולכן מסכת ברכות זה עוד יותר בולט, שדבר מופשט הופך לפרקטיקה מאוד מאוד מעשית. גם פה, כמו שכבר ציינו שבוע שעבר ולפני שבועיים, אני חושב שהרב רוצה מראש לנטרל את הרתיעה הפוטנציאלית של לומד שמגיע מבחוץ, שהוא יכול, כן, להירתע מכל פרטי הפרטים של ההלכה. כאילו, באמת, בזה אתם מתעסקים, יש עיסוק גם, גם בפרק תשיעי, על זה שאדם, כשהוא לבד בבית, אז כשהוא נכנס לשירותים, הוא עדיין צריך לסגור את הדלת, כי הצניעות היא אפילו כשאתה לבד בבית. ויש דברים יותר מאתגרים שם, כן, על תלמידים שמפתיעים את רבותיהם בכל מיני מקומות, כמו שירותים וגרוע מכך. ובאמת עיסוק בכל כך הרבה פרטי פרטים, ובהחלט, אני חושב, אני לא יודע אם יש אדם שיצא לו להיפגש גם בתוך הציבור הדתי, אבל ודאי עם כל הציבור הדתי, עם אנשים שזה מאוד מאוד מרתיע אותם, כאילו הדבר הזה, שזה מה שמעניין את הקדוש ברוך הוא, השאלה אם אני, כן, בזמנו אני זוכר, הייתה ידיעה בעיתון, הייתה ידיעה בעיתון לפני איזה 20 שנה, או יותר אפילו ל-30 שנה, אני זוכר, שהרב עובדיה אוסר לחטט באף בשבת, כי זה יכול לתלוש שערות. כאילו, זה באמת, כשחושבים על זה בנפרד, ממערך שלהם, כשאני לא חלק מהסיפור, כשאני מסתכל מבחוץ, זה באמת מרגיש, כאילו, זה מה שאני אומר, קדוש ברוך הוא, אם אדם לחטט באף בשבת, אבל זה מה שאני אומר את הרב, בזה צריך להתעסק, והתשובה, כלומר, הרב שטיינזלץ ודאי רוצה להגיד שכן, אבל הוא גם מבין למה שזה יכול להרתיע את מי שלא מזדהה עם זה, ולכן הוא מנסה פה לנטרל, כמו שאמרנו שבוע שעבר, כן, עצם זה שאני אומר למישהו, אני יודע שזה לא פשוט ככה, זה כבר מנטרל 50% מהרתיעה, ואם אני גם מצליח לשכנע אותו למה זה כן חשוב, אז כמובן עוד יותר, כן? זה לא, אנחנו לא נגררים לעולמות קטנים מתוך פחד לעשות בנשגב, במופשט, באבסטרקט, אלא זה דווקא בחירה מודעת שרק יצירת תבניות ברזולוציה כזאת יכולה לאפשר את העיסוק בנשגב לאורך זמן. ובאמת, כמו שאומר פה הרב, בעצם המסכת שלנו עוסקת במערכת היחסים התמידית, כן, ההוליסטית, המקיפה שבין אלוהים ואדם. אני חושב שזה ממש כותרת מצוינת למסכת ברכות, כאילו כל כך הרבה קטעים מתוך המסכת עולים לי בראש תוך כדי שאני חושב על זה, שהם מתאימים להגדרה הזו. שפשוט זה מערכת היחסים שבין אדם ואלוהיו. והכי חשוב, שככל שאנחנו מתרחקים מהמופשט ויורדים לפרטים, אנחנו בעצם מממשים אותו בתוך החיים עצמם. כלומר, דווקא הצד השני הוא שכשאנחנו משאירים את המופשט, אנחנו לא רוצים לחלן אותו, אנחנו לא רוצים להוריד אותו לתוך חיי החול, אנחנו בעצם מאבדים אותו. הדרך היחידה באמת להשיג את הדבר, זה לוותר על הנשגבות שלו ברמה מסוימת, ולנסות בכל זאת לממש אותו כאן בעולם שלנו. נמשיך לשתי הפסקאות הבאות, נקרא אותן יחד כפסקה אחת. ההכרעה למען התבטאותו הקונקרטית של רעיון, כן, קונקרטי גם פה במעודכן, זה כל קונקרטי הפך להיות ממשי. להפך להיות עברית. ההכרעה למען התבטאותו הקונקרטית של רעיון, על אף האפרוריות שבצורות הביטוי, הרבה צדדים לה, והרבה טעמים. אך קביעת יסוד היא ביהדות שתמצית התורה, תמציתה של מטרת הבריאה, הרי היא הגשמתה למעשה כתורת חיים. לא בשמיים היא התורה, אלא נתונה לבני האדם ולמענם. משום כך, ככל שתהיה התורה קרובה אל האדם, ככל שתהיה מוחשית יותר ומעשית יותר, כן, יש בכך הגשמת מטרתה לאמיתה.
הפיכת רעיונות גדולים ומופשטים למערכת מצוות מסוימת, הרי היא על כן ניצחונה של התורה, ושלב נוסף ביצירת קשר עמוק יותר בינה לבין העולם. על כן, קיומו ומשמעותו של רעיון ביהדות מתחילים כאשר אפשר לבטאו בצורה קונקרטית. התפיסה המופשטת ייתכן שתהיה ראשיתם של דברים, אך האופן והנוסחה בה היא מתבטאת קובעים את ערכה. ומשום כך מתפתחת ההלכה תדיר ויוצרת צורות חדשות ונוסחאות חדשות, על מנת להביא למימוש את הרעיונות הכוללים המופשטים. אז כבר אמרנו, ואני חוזר על זה עוד פעם, הפסקאות הללו ממש מהוות הקדמה לתלמוד כולו, או יותר נכון לספרות חז"ל כולה, בדגש על המימד ההלכתי שבה, כן? המימד ההלכתי זה בכל זאת הנפוץ יותר, בספרות חז"ל, בוודאי בתלמוד, אני חושב ששלושת רבעי, ככה הרב כותב, נדמה לי, בספר התלמוד לכל, שמלווה אותנו גם בלימוד שלנו, כן, אני מזכיר את הספר הזה כל שבוע, אז כן, כך הוא מתחיל את הפרק על ההגדה, שעוד מעט נקרא מזה בהמשך, כרבע מן החומר של תלמוד הבבלי, בקירוש שייך מבחינת תוכנו לתחום ההגדה, ותחום ההגדה זה בגדול כל מה שהוא לא הלכה, כלומר, הרבה הרבה סוגים של הגדות, זה בעצם כל מה שהוא לא הלכה. אז עדיין שלושת רבע זה כן הלכה. כשהרב, ומצטט פה לא בשמיים היא, אז זה כמובן צוטט גם במובן הפשט של הפסוק, כי קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו, מה זה פה ולב, זה בדיוק שני, כן, אחרי המוח, פה ולב זה בעצם שני האיברים החשובים של תפילה, נכון? הכוונת הלב וההוצאה והדיבור, ומשה רבינו בספר דברים מדגיש שאין לנו תירוץ לומר התורה והמצווה זה רחוק מאיתנו, זה בלתי ניתן להשגה, כיוון שהדברים אפשריים בכל עת. אז כמובן הרב מתכוון בזה, כן, וגם זה המקור שהוא מציין פה, לא בשמיים היא דברים למד פסוק י"ב, אבל אני משוכנע שהוא מכוון פה גם למובן הדרשני, באותו סיפור מופלא בתנורו של הכנאי, הדרשה של רבי יהושע, שבשמיים אומרים, רומזים, רמזים מאוד מאוד עבים, עד שאומרים במפורש שאסור לחלוק על רבי אליעזר, ועומד רבי יהושע ואומר לא בשמיים היא, כלומר, אנחנו לא מקבלים את האחרות שלנו על ידי השמיים, אלא על ידי, כן, התורה ניתנה לבני אדם, ובכוחם להכריע את ההנחה אפילו נגד השמיים. בעצם אני חושב שיש קשר בין הפשט לבין הדרש, כי ברגע שהדברים נמסרו לנו לעשות, והם אצלנו והם באחריותנו, ממילא אנחנו גם משפיעים על אופן עשייתם. אנחנו מתפקדים ברגע ש... כן, ברגע שלא יודע. מפקד אוגדה אומר למחת, תעשה לי את הדבר הזה והזה, הוא גם נותן חופש מסוים למחת לבחור את הדרך לעשות את זה. כלומר, התוצאה צריכה להיות התוצאה שה... יש לי חבר פשוט מחת, אז אני עכשיו חושב על דוגמאות האלה, כן? המשימה צריכה להתבצע, אבל יש איזשהו מרחב תמרון שבו, והוא גם יגיד לו את זה, אתה בשטח, אתה מחליט איך עושים את זה. אני נמצא מלמעלה, אני אומר לך מה לעשות, או אני אומר לך לאן צריך להגיע, ואתה כבר תמצא את הדרך. אז כמובן, הוא לא יכול לבחור כל דרך, יש איזשהם גבולות גזרה שהאוגדונר קבע בשבילו, ועדיין יש לו איזשהו מרחב תמרון. ברגע שנותנים, ברגע שהקדוש ברוך הוא אומר, זה אצלכם, זה בידיים שלכם, ממילא כבר הדרשה של רבי יהושע היא כבר לא כל כך דרשנית, במובן הזה שזה באמת אין ברירה. ברור שאני, ברגע שאני צריך לעשות את זה, אז אני משפיע גם על האופן של העשייה. וכן, בסוף מי שנושא באחריות, אז הוא, כן, גם אם מקור החיוב לעשייה זה לא מאיתנו, אלא ממי שמסר לנו את המקור הזה, את החיוב הזה, את המצווה ואת התורה, בסוף, כן, כמעט שאנחנו נושאים באחריות, אז זה משפיע גם על דרכי ההבנה והעשייה. בשורה האחרונה שאומר הרב, ומשום כך מתפתחת ההלכה תדיר, כן, על מנת להביא למימוש את הרעיונות הכוללים המופשטים, אני חושב שהרב רומז לעובדה שהתלמוד לא נעצר מעולם. נכון שיש לנו ספרים שנקראים התלמוד, אבל האמת היא שהתלמוד ממשיך להיכתב עד ימינו. כן, יש, זה מופיע בלא מעט מקורות, שתלמוד לא, כלומר הוא לא באמת נחתם, כי אנחנו, כל עוד אנחנו לומדים אותו וכל עוד אנחנו מחדשים בו, אז באמת אנחנו ממשיכים ליצור אותו.
עוד דוגמה, השולחן ערוך, כן, שיש הרבה מאוד פוסקים שאומרים, חייבים לפסוק כמו מרן. אבל יש לא מעט פוסקים שאמרו, בית יוסף זה המכלול, זה לא הפרסונה, כן? זה לא השולחן ערוך כבן אדם, אלא תפסקו ספר שולחן ערוך, מה יש בשולחן ערוך? יש באמצע גם לא רבי יוסף קארו לבד, אלא רבי יוסף קארו והרמ"א, ומסביב יש תז ומגן אברהם ושח וגרא ודגול ברובה, ועוד כן, פרי מגדים וכל וכל את כל נושא הכלים, ויש את אלה שהם לא על הדף, אבל הם גם נחשבים כאילו הם על הדף, זה שולחן ערוך. חייבים לסוק כמו זה, כמו הדף הזה, שזה כולם. כלומר, השולחן ערוך ממשיך להיכתב, וגם התלמוד ממשיך להיכתב. והנה שוב, אני מתוך התלמוד לכל, אני מקריא ממש דברים מפורשים שכתב הרב, על דמותו של תלמיד חכם, והוא מבדיל בין תלמיד חכם בינוני, לבין זה שעשוי להיות גדול בתורה. וכך הוא כותב עליו בין השאר, הדרגות הגבוהות של לימוד התלמוד, רגע, סליחה, אנשים מיוחדים הם שמסוגלים לא רק להבין באופן פסיבי את יופיו של המרקם האינטלקטואלי של התלמוד, אלא לעשות יותר מכן, להשתתף בעצמם ברקימתו. כן? הלומד תלמוד נתבע למעשה להיות כמעט חלק מתוך היצירה, ולהיות מוכן בכל עת להמשיך את הנושא בכיוון הנכון. כן, ובהמשך, תלמיד חכם אמיתי הוא לעולם חלק מן התלמוד, ושהוא יוצר, הוא יוצר לעולם בעצמו את התלמוד וכו' וכו'. ולכן, אני חושב שגם לזה רומז פה, שלא רק שההלכה מתפתחת מהתורה דרך התנאים לגמרא, אלא היא ממשיכה, שוב הרב שטיינזלץ מנסה להכין אותנו לא רק להבנה של הגמרא, אלא להבנה עמוקה של מהו לימוד באופן כללי, של מהו לימוד גמרא באופן עמוק, שאנחנו לא רק לומדים את מה שנאמר פעם, אלא אנחנו שותפים פעילים בתוך הדבר הזה, כי גם הגמרא, היום כשאני לומד גמרא, יש בה מימד שהוא מופשט מבחינתי. נכון? הוא מפעם, הוא לפני 1500 עד 2000 שנה, זה הגמרא. אז התורה שהיא 1500 שנים קודם, היא מופשטת לאמוראים, אבל גם האמוראים כבר, כשאני מדבר על זה היום, זה כבר לולי שזה ממשיך להתפתח, ממשיך להיווצר בתוך כלים חדשים, אז הוא גם, הוא הופך להיות מופשט. כל מימוש שאני נותן היום, בעוד 100 שנה, או 500 שנה, או 1000 שנה, הוא כבר, אם הוא ישרוד, הוא יהיה מופשט. הוא כבר לא יהיה ממשי. רק אם הוא ממשיך להתפתח, ממשיך, כן, להיווצר בתוך כלים חדשים, אז הוא ממשיך להתממש, גם במובן המקורי שלו. בפסקה הראשונה מבין השניים, זה ממש היה נשמע לי רעיונות חסידיים, שכאילו הדגשה של העקרוניות של המעשה, ושל החשיבות של מצוות מעשיות לעומת צדדים אחרים ביהדות, ושזה בעצם העניין. נכון. זה נראה לי, עכשיו, בסדר, אנחנו יודעים מי כתב את זה, ושמעה יהודי חסידי מאוד, אבל מעניין אותי אם זה גם יש לזה מקום במסכת, למשל. לדעתך, אם יש איזה מקורות ברורים מהגמרא שהוא יכל כאילו, להפוך את זה לפסקה פשוטה. כן. אז קודם כל, כמו שאמרתי, ספציפית הפסקה הזאת, אני חושב שהוא חשב לא רק על מסכת ברכות, אלא בכלל על ההלכה. כן? זה בעצם מסמך על מהי הלכה באופן כללי. אני מאמין שכן, אבל אין לי כרגע איזה דוגמה מובהקת שמראש למשהו מתוך המסכת, שיכול לזה, אולי אני אגיד את זה בשפה אחרת, במילים אחרות, זה נראה לי פרשנות מאוד מאוד, מאוד של פשט. כלומר, גם חסידים פה ושם יש להם גם פשט, לא רק דרש. הוא אומר שבעצם הכל זה, כל החסידות זה דברים שהיו מעולם. זה גם הרב אמר, אני חושב, אין ספור פעמים, שהחסידות זה יותר בדגשים מסוימים, והיא לא, כלומר, היא ודאי, חידוש בזה שהיא, כן, נדגיש את הולסם, או היא יצרה תנועה מתוך דבר כזה, אבל זה שדמותו של חסיד היא קיימת כבר, אנחנו נדבר על זה. אז הבחינה הזאת, זה אולי דוגמה תוך כדי שאני מדבר, אבל אתה יודע, אני מדבר על זה בסוף. כי בסוף, כשהוא ידבר על הגדה, אז אני חושב ששם זה יבוא לידי ביטוי יותר. כלומר, יש לי דוגמה בתוך המסכת, משהו שרציתי בהמשך ההקדמה,
אני כן אומר, אני כן אשתף שלאורך כל, שככה קראתי והכנתי את השיעור, אז עברה לי היה לי הרבה מאוד חזק הדימוי של בעל התניה, עכשיו אני לא זוכר אם זה בעל התניה בעצמו בתניה, או שהרב מביא את זה בביאור תניה, אז אני לא זוכר, אבל שאם אתה תכניס ציצית לגן עדן, אז הכל יסרף שם. כלומר, שדווקא הפער המופשט, דווקא זה שאנחנו מוגבלים, שאנחנו לא לגמרי מבינים את כוחה של ציצית, לכן אנחנו יכולים לשים ציצית. ושם, הגדולי הצדיקים שיושבים בגן עדן ונהנים מזיו השכינה, הם קצת מסכנים, כן? זה מה שאומר דוד המלך, כן? טוב לי יום חצריך מאלף וכולי, כן? טוב לי מצווה אחת, זה מופיע בגמרא, נדמה לי בברכות, לא, בשבת. אולי בשבת. שכן, אני מעדיף לקיים מצווה אחת מעשית פה בעולם הזה, מאשר את כל העונג שיש בעולם הבא. כי בסוף המצוות המעשיות זה הדבר האמיתי. ובעולם הבא אי אפשר לקיים אותם מרוב קדושתם. כן, בעולמות העליונים. אז זה ממש דימוי שעלה לי מאוד חזק, כן, שהוא דימוי חסידי ידוע. נמשיך? יאללה. האמונה על כל... רגע, שנייה אחת. כן. האמונה על כל היקפה הרחב, כרגיל, אינה ממשית ובעלת משמעות עבור כל אדם בחיי היומיום שלו. ודאי, אמונה כגישה כוללת, כתפיסת עולם מעומעמת, מצויה בליבו של כל אדם. גם רב מדי המרחק בינה לבין החיים. לא הרי הסכמה עקרונית שבלב, ביסודות האמונה, כהרי ביצועם הלכה למעשה. ומה גם לחיות את האמונה בכל אותן הזדמנויות קטנות ובלתי מרוממות, מהוות את רוב ימיו של אדם. ואם לא יבואו רעיונותיה המופשטים של האמונה למגע עם כל הפרטים שבחיים, יאבדו למעשה את ערכם. אכן, יפה מוגדרת דרישתה הבסיסית של האמונה במילים, אם אתה נותן את עיניך ולבך לי, אני יודע שאתה שלי. רב המרחק בין רצון זה ובין היכולת לעשות כן בפועל, במציאות החיים. אז זה קצת חוזר על מה שכבר אמרנו קודם, אבל יש כאן מיקוד נוסף מהתורה והמצווה באופן כללי, למצוות קריאת שמע באופן מיוחד, כמו שאנחנו נראה כבר בפסקה הבאה. אני רק אציין שעיניים ולב, כן, במשפט שהוא מצטט בסוף מירושלמי, עיניים ולב מוזכרים גם בגמרא ביבמות, שם יש מחלוקת בין שני חכמים, האם המתפלל צריך לתת עיניו למעלה, כי כתוב, ניסה לבבינו אל כפיים אל אל בשמיים, או אולי דווקא צריך להתפלל עם עיניים כלפי מטה, בגלל הפסוק, והיו עיניי וליבי שם כל הימים. כלומר, האם, אני אפרש את זה, האם אני מסתכל אל הקדוש ברוך הוא כשאני מתפלל, כשהוא בשמיים, או אני מחכה את הקדוש ברוך הוא, כמו שהקדוש ברוך הוא מסתכל על המקדש כלפי מטה, אז גם אני כשאני מתפלל אני צריך להסתכל כלפי מטה, הם מתלבטים, ואז מגיע רבי שמעון ברבי יוסי ואומר בשם אביו, בשם רבי יוסי, המתפלל צריך שייתן עיניו למטה וליבו למעלה. ככה הוא מאזן את שני הדברים. אז שוב, דיברנו על מוח ולב, דיברנו על פה ולב, מסתבר שתפילה יש גם חיבור מאוד משמעותי של עיניים ולב, אבל אני חושב שמעניין גם לעיין בציטוט המקורי מהירושלמי כאן, שהוא אגב, חיפשתי הרבה זמן עד שמישהו עזר לי, זה לא בפרק ח' הלכה ה', זה בפרק א' הלכה ה', בניגוד למה שכתוב, הנה, עוד, אפילו אצלי לא תיקנתי עדיין, הדברים באים על גבי הפסוק, כן, עוד מקום שיש עיניים ולב, אנחנו אומרים את זה כל יום מקריאת שמע, אבל הדרך השלילה, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. ואז אומר שם ירושלמי, שהעיניים, העין והלב הם סרסורים של חטא, כן? מתווכים לחטא, חס ושלום. גם העיניים שרואות דברים לא טובים, וגם הלב שמהרהר בהירורים, בהירורי חטא, אבל יש גלגל הצלה. כתוב במשלי, רק רגע, אני אשתה את זה, תנה בני לבך לי ועיניך, רגע, ועיניך דרכי תיצור. כן? זה הפסוק במשלי, ועל זה דורש הירושלמי, כן, תנה שאם תיתן את הלב ואת העיניים שלך אליי, אז אנחנו מוגנים. אנחנו מוגנים. אז אני חושב שהרב לא סתם חשב את זה, כן? אלא באמת, אם אנחנו לא נעשה את זה, אנחנו באמת, אז,
אז אולי אנחנו נשאיר את הרעיון המופשט בטהרתו, בקדושתו, בפועל חס ושלום העיניים והלב שלנו ימצאו את עצמם מתעסקים בדברים אחרים. כי בסוף, בני אדם עסוקים גם בקטנות, לא רק בגדולות. זה כך, כך נוצרנו. אנחנו עוסקים הרבה מאוד גם בקטנות ולא רק בגדולות. ואם אנחנו שוב נפחד לחלן את המימד האמוני, הטהור, הקדוש, אז התוצאה תהיה שאולי הוא אולי יישאר בתארותו, אבל אנחנו לא נוכל לגעת בו. אנחנו נהיה שקועים עם העיניים והלב במובן הלא טוב. דווקא זה שאנחנו כל יום ויום אומרים לעצמנו, לא תטור רוח אלא רוח מנחם, וכל יום ויום אומרים לעצמנו, השם אחד, וכל יום אומרים לעצמנו, להוותה את השם, וכו' וכו' וכו', אז נכון, לא כל פעם שאנחנו אומרים את זה, וכל פעם שאני שותה קצת פעם, אני מברך, וכל, ממש, כל דבר, כל דבר, כל דבר, אני עסוק בקטנות האלה, אז יש בזה מימד שאני קצת אולי מוריד את הקדושה המסגבת מתארתה, אבל אני מאפשר לעצמי להיות לגעת בקדושה. אגב, לשאלתך ממני, אז גם פה אני חושב, זה הבנה שחלחלה לי אולי בעקבות הרבה התוועדויות עם הרב, אני לא זוכר שמעתי אותו אומר את המילים האלה בדיוק, אבל שלקראת יד כיסלב, בעצם המהפכה החסידית הייתה שבא בעל שם טוב ובא המגיד ותלמידיו ואמרו, באו לאנשים הפשוטים ואמרו, יש לכם דרך גם להגיע לקדוש ברוך הוא. לא רק בדרך הטוטלית של לימוד תורה וכו' וכו' כל היום וכל הלילה, כמו שחשבו, אלא גם אדם בשדה, במסחר וכו' וכו' וכו', יש לו דרך להגיע לקדוש ברוך הוא. אבל בעצם זה תביעה הרבה יותר קשה. כי אם יש דרך, אז אין פטור. כלומר, בזה שהורדנו את הסטנדרט, בעצם העלינו את הסטנדרט לרוב האנשים. אני אומר את זה, אני מלמד גם במדרשה, אני אומר את זה לתלמידות שלי. אני אומר להם, מרגע שנפתחה האופציה ללמוד תורה, אז אני חושב שזה כבר חובה. זה כבר דרישה. אני באמת, לא, כן, אין לי כוח לפסוק הלכה שמשנה את הפטור, שפטרו חמים אנשים ללמוד תורה, אבל מאמין שאם חמים היום היה את הכוח של חזל, אז בנות היו חייבות בלימוד תורה, לא פחות מבנים. כלומר, מרגע שנפתחה האופציה, אז זה כבר לא רק אפשרות, זה כבר דרישה. אני באמת חושב שכל אדם שיכול, מחויב ללמוד, בין אם הוא, כן, איש או אישה, הם מחויבים ללמוד, מרגע שנפתחה האופציה. אז מהבחינה הזאת... כן, הקדים אותך, הוא פסק שנשים צריכות ללמוד תורה. נכון, נכון. בסדר, אז הנה התחברנו עוד למהפכה החסידית. שוב נקרא שתי פסקאות יחד, כי באמת זו הקדמה יחסית ארוכה, ואני רוצה שנספיק. הבעיה כיצד לקשור את האמונה המופשטת עם הממשות בחיים, מתבטאת במקראות רבים בתורה. אך אין מקום בו מתבלט היחס זה כבפרשת שמע בספר דברים. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, מבטא את עיקרה הרוחני של האמונה היהודית. ואהבת את אדוני אליך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, מבטא את תמצית הרגש שבה. אך יש בפרשה קצרה זו גם כיצד יש להביא את הדברים הללו אל עולם המעשה. הוראה והדרכה בשינתם לבניך, וקשרתם זאת על ידיך, וקשרתם זאת ביתך. ולכן מהווה פרשה זו בסיס רוחני שכל מסכת ברכות נשענת עליו. לא זו בלבד שפרקים אחדים בתוכה דנים אך בבעיותיה של קריאת שמע. גם הפרקים האחרים שואבים מניסוח זה של הקשר בין האמונה בתארתה והגשמתה בפרטי מעשי המצוות. ומתוך פרשת שמע מתפתחות שלוש הדרכים שבהן האמונה נעשית קניין חיים. שינון העיקרים, תביעת צורות לביטוי הרגשות הדתיים, וקישור פרטי החיים אף המורגלים והפעוטים ביותר עם האמונה. ודרכים אלו מתבטאות במסכת ברכות והלכות המרובות של קריאת שמע, תפילה וברכות. אז יש כאן דיוק חשוב. שהרי מצוות קריאת שמע בעצמה היא דבר מעניין ולא מובן מאליו. כשקוראים פשטי הפסוקים, בכלל לא ברור שיש מצווה לומר את פסוקי קריאת שמע, אלא שהתוכן שלה, התוכן שכתוב בקריאת שמע, שזה אחדות השם ואהבתו, ואולי גם לימוד תורה, יש לזה מחלוקת פרשנית, אם החובה ללמוד תורה ושנתן לבניך זה בעצם החובה ללמוד תורה, או רק חובה ללמוד לשנן את אחדות השם ואהבתו, צריך להיות שגור על פינו ומושם מלבבינו בכל עת ובכל מקום. וחזל דרשו, זה אני, תקראו את פשטי הפסוקים,
גם אם המסקנה שלי שאני צריך להגיד את הדברים, אז מה אני צריך להגיד? רק את שני הפסוקים הראשונים. שמע ישראל, השם אלוהינו השם אחד, ואהבת את השם אלוהיך בכל לבבך, בכל נפשך, בכל מאודיך, נקודה. מה ההמשך? ההמשך. והיו הדברים האלה, שני הפסוקים הקודמים, כן, על לבבך ועל נפשך, בכל לבבך, כן, על לבבך, בכל נפשך, בכל מאודיך, וכו'. כלומר, כן, ושנתן לבניך ודיברתם, וכו', זה הכל, איך לזכור את שני הפסוקים הראשונים. באו חז"ל ואמרו, בכל יום ויום תאמר את זה שצריך לומר. כן? בכל יום ויום תגיד שהיו הדברים האלה א' ואוכל בנשך. ובכל יום ויום תגיד שצריך לשנן, ובכל יום ויום תגיד שצריך להניח תפילין, ובכל יום ויום תגיד שצריך לשים מזוזה. בסדר? זה ממש, זה עצמו לקחת את הרעיון ולממש אותו. בסדר? לקחת את התוכן ולהפוך אותו לצורה, כמו שדיברנו קודם. ממילא, הפסוקים הם לא רק מקור לעצם העיסוק בהם, שמתמקד בשלושת הפרקים הראשונים של המסכת, אלא שהם גם מקור ההשראה לתפילה, שזה שני הפרקים הבאים, וגם לשאר הנושאים של ברכות, ארבעת הפרקים האחרונים, שאורגים את המסכת. זה נראה לי דיוק מאוד מאוד חשוב. נמשיך. קריאת שמע בנויה משלוש פרשיות, אשר אף שאינן צמודות זו לזו בתורה, הן מתמזגות ליחידה אחת רבת משמעות. כי קריאת שמע הרי היא בראש ובראשונה שינון עיקרי היהדות. חובת הקריאה בכל יום נותנת את הבסיס המייצב, את הקו המדריך לחיים יהודיים. שינון קריאת שמע בבוקר ובערב, ייתכן שלא יהיה חוויה מעמיקה שבאמונה, אך הוא מובן לכל, והוא הנותן לאדם מישראל יכולת להעמיק. להמשיך את מהותה של קריאת שמע בכל מחשבה ומעשה שלו, ולקיים בכך את הכתוב בפרשיות אלה במלוא היקפו. כן? אז אני אומר משהו שזה לא יהיה לגמרי מובן עד הסוף, זה יהיה מובן מאוד אחרי הפסקה הבאה. דווקא בגלל שקריאת שמע היא כל כך טוטלית, והיא המסגרת המחייבת ביותר של חיינו, אז יש בה חומרה וכולה. החומרה היא שאין לנו כמעט שום פטור ממנה. כמעט, כמעט, בכל מצב אדם חייב לקרוא קריאת שמע. כן? והדרשה המפורסמת של בית הלל, מה זה בלכתך בדרך? כל אדם קורא כדרכו. זה נראה לכם כולה. לא צריך להטות או לקום כבית שמאי, אבל בעצם זה חומרה, כי זה בעצם אומר שבכל מצב אתה חייב. כלומר, שאם אתה עכשיו שוכב ואתה לא יכול לקום, אתה עדיין חייב בקריאת שמע. אם אתה עומד ולא יכול לשקוע, אתה עדיין חייב בקריאת שמע. בסדר? הכולה היא שהתביעה לכוונה היא לא מעמיקה במיוחד. יש בצד של מנטרה, כן? חוזרים על זה שוב ושוב, תוך ידיעה שלא תמיד זה מגיע מעומק הלב ומתוך אותנטיות גמורה. הדברים, כמו שאמרתי, יובנו יותר על רקע הפסקה הבאה, אז אני כבר קורא את הפסקה הבאה, ואז אנחנו טיפה, קראנו עכשיו כמה פסקאות ברצף, טיפה ננשום יותר עם הדברים. שונות הן במהות הלכות תפילה. מראשית מהווה התפילה פתח חופשי, לבבי, שבו פונה אדם להשם כל עת שחפץ הוא בכך, בזמן של מצוקה ובקשה כבישת הודעה והכרת טובה. האפשרות להתפלל תפילה חופשית מסוג זה לא הוגבלה מעולם, אך בתוספת לה נקבעה במשך הדורות אף תפילת ציבור בנוסח קבוע. קביעת זמניה של התפילה ויצירת נוסח השווה לכל באה להפנות את הרגשות הדתיים לכיוון מסוים. העובדה שהתפילה היא במהותה תפילתו של הציבור משתפת את האדם הבודד עם הציבור כולו. וכל יחיד רואה את עצמו כחלק מעולם שלם רחב יותר. אמנם גדול היה החשש שהקביעות בנוסח ובזמן תביא להריסת הרגש הטבעי וליצירת מסגרות מילוליות חסרות תוכן. כדי להימנע מסיכון זה, יש בהלכה גמישות מרובה בכל הנוגע לדיני תפילה, שלא כקריאת שמע, מחויבת כמעט בכל התנאים ובכל המצבים, ועשו הקלות מרובות לגבי חובת התפילה. וכל אלה נועדו כדי שאל תעש תפילתך קבע אל הרחמים ותחנונים לפני המקום, זה משנה באבות. אבל יש משנה מאוד דומה בברכות שאני אצטט עוד רגע. מאידך, קביעת נוסח מסוים לתפילה, יש בה אף מתן תוכן מגובש לרגש המאומם הקיים בליבו של אדם פשוט. כי אף שרגשות האמונה בכללם מצויים בלב כל אדם, אין תוכנה מסוים ומוגדר, לעתים אף אינו מודע ומובן לבעליו. מסגרתה של התפילה נותנת אפוא את הביטוי המבוקש, את הלשון המפורשת להמון אילם שאינו יכול לבטא תוכני ליבו כיאות. כן, רק על המשפט האחרון, לפני שנרחיב על הכל,
זה יש את השיר של שולי רנד על על ההתבודדות, נכון? אז מוכן דקתנות, אז מה הוא מתאר שם בברסלב, מה הפרקטיקה של ברסלב הרים? התבודדות. חבר שלי טען לפני שנים שרבי נחמן היה חבדניק מצונן, רוצה להגיד התבוננות, אבל היה מצונן, יצא לו התבודדות, ומאז כל הברסלב הרים משוגעים. אבל, כן, אבל מה עושים בהתבודדות? תדבר עם השם, וואלה, ושולי רנד מתאר שם נורא נורא יפה, ואני יושב בשדה, לא יוצאת אפילו מילה, לא, לא דיבור של אמת, לא כושה כאן, לא, כלום, כן? לא מצליח שום דבר. וזה באמת, יצא לי לא מעט פעמים להתעכל למצבים כאלה, גם עם עצמי, אבל יותר עם שאנשים תארו לי, מה עושים? מה עושים? זה נורא מתסכל, לא יוצא לי כלום. רוב האנשים לא יודעים, אומרים להם תדברו, לא יודעים מה להגיד. לא תמיד יש לי מה להגיד. אז התפילה היא נותנת מסגרת להתבודדות בעצם, כן? כלומר, היא באה לממש את התפילת היחיד. אבל אני רוצה לחזור להתחלה. קודם כל, יש כאן מבוא היסטורי. מאז ימי האבות, כן, אברהם יצחק ויעקב, שתולים בהם את תקנת התפילות, אבל גם בפשטי הפסוקים, מערכת היחסים בין אדם ואלוהים, כוללת את המעשה הזה שמכונה תפילה. החידוש בימי אנשי כנסת הגדולה, היה בקביעת התפילה, לשון קבע, כן, בנוסח ובזמן. המילה קבע מופיעה פעמיים בפרק רביעי בברכות. פעם אחת בהקשר של זמן, ופעם אחת בהקשר של נוסח. אבל, אבי מורי, הרב דוקטור אברהם וולפי, שהזכרנו כבר, הוא כתב ספר על משניות של מסכת ברכות, דרך הניתוח הספרותי, כן, דרך שיטת הניתוח הספרותי, של בכלל של טקסטים, הוא מיישם את זה על משניות, באופן כללי, יש לו שיטה שלמה בזה, והוא מדייק ומציין ששני האזכורים של המילה קבע, בפרק רביעי בברכות, מגיעים על דרך השלילה. פעם אחת, תפילת הערב אין לה קבע, כלומר שאין לה זמן מוגדר, בניגוד לשחרית המלכה, ופעם שנייה, מה שרבי אליעזר אומר, שאחר כך נאמר גם במסכת אבות, בהקשר אחר, על הנוסח, כן, אחרי שרבן גמליאל קובע שיש להתפלל 18, אומר רבי אליעזר, העושה תפילתו קבע, אין תפילתו תחנונים. אז פעמיים המילה קבע מופיעה בפרק, כדי להמחיש לנו שהפרק עוסק בקביעת התפילה, בזמן ובנוסח. אבל בשני המקרים שהמילה מופיעה במפורש, היא דווקא בקריאה חתרנית, היא לבוא ולומר לנו, אנחנו קובעים את זה, אבל תיזהר. צריך להיזהר מהקבע הזה. זה נורא חשוב, אחרת לא יקרה כלום. אם לא היינו קובעים את התפילה, אני באמת חושב שאם חזר, אם אנשי כנסת הגדולה לא קובעים תפילה, אני לא היינו פה היום. יותר מהכל, יותר משבת, יותר מלימוד תורה, יותר מ... לא יודע, מהקהילות, מהכל. אני חושב שהתפילה, ואני לא הראשון שחושב את זה, ממש דווקא התפילה הזאת, היבשה של מלא בתים, שמקפידים יותר על הצורה מאשר על התוכן, זה באמת מאפשר גם לאותם בעלי בתים, אבל גם לאנשים, לי ולאחרים, לנסות כמה שאפשר פה ושם להתכוון גם, לנסות למצוא גם בחזרה את הלב. כי אם לא היה את המסגרת, אז לא היינו פה היום, ואז בטח היינו מחפשים את הלב הזה. אני שמח להיות הבעלי בת שמזכה אותך. נו, הלוואי וגם אני אזכה מספיק לעשות תפילה שהיא תחנונים ולא רק קבע. אבל כולנו כאן, כולנו בטח שבתות, בטח חגים, בטח ימים נוראים, אני חושב שגם בלבטים, ברוך השם, מבחינה הזאת, אני פחות קיבלתי מהרב את זה ש... אחת השיחות, שהיינו עוד בתיכון, הגיע רב הדין, ועשה לנו משחק כמו ראש תלוי כזה, שעושים קווים על הלוח, הוא אומר, יש כללה בעברית, שש עתיות, שתי מילים, מתחיל בבית. כולנו מאוד מאוד נבוכים, והתשובה הייתה בעל בית. אז אני פחות, כלומר, לפעמים אני, כלומר, זה חדר לי מאוד, כמובן גדלתי על זה, באמת בגיל מאוד מאוד צעיר, שבלבט זה כללה נוראית, אבל היום, כשאני בעמדה שאני באמת במקצועי, ברוך השם, אני לא בלבט, אבל אני הרבה יותר, יודע היום יותר להעריך, נדמה לי שגם רב, אם היו דוחקים אותו לפינה, אז הוא היה מצליח ללמד זכות גם על בלבטים, אבל טוב, בכל אופן, אז כן, אז אני אומר, אז זה נורא יפה, כן, שהעורך של המשנה, זה מה שמחדשה משלי, שהעורך של המשנה הכניס את המילה קבע באופן חתרני, כלומר דווקא להראות
כלומר, דווקא להרער לנו את הקרע. אנחנו קובעים את זה, אבל אנחנו בו זמנית מערערים על זה, ולכן וזה יפה שדווקא בנוגע לתפילה, אמרנו יש כולה וחומרה, נכון? בקריאת שמה יש כולה וחומרה, אז כן, כנגד זה יש כולה וחומרה בתפילה, שבגלל שהמקור שלה היה קודם כל תחנונים, ולא קביעה מהתורה שצריך לומר, אלא משהו שהוא במקור ספונטני, ורק אחר כך בשלב מאוחר טיבעו אותו, אז השאירו פתח וחופש יחסי שיאפשר את הכוונה עמוקה. לכן יש מצבים שאדם פטור מתפילה ועדיין חייב בקריאת שמה. מצד שני, הכוונה של התפילה היא כוונה הרבה יותר תובענית מאשר הכוונה של קריאת שמה. בקריאת שמה, נכון, אדם היה קורא בתורה והגיע הזמן למקרא, אם כיוון ליבו יצא, ואם לא, אדם במקרה קורא את פרק ו' בדברים, ובדיוק הגיע עלות השחר, הגיע הזמן שאפשר לקרוא קריאת שמה, אז כל מה שהוא צריך לעשות זה להגיד לעצמו, כשאני לומד עכשיו זה גם לקריאת שמה, זהו, כיוון ליבו יצא, נכון? ופועלים שעומדים בראש האילן קוראים קריאת שמה, ואדם שמלווה את המת במצב מסוים קורא קריאת שמה, נכון? אבל כל המצבים האלה זה לא מאפשר תפילה, אני לא יכול להתפלל על הדרך, אם אני במקרה לומד עכשיו את 18 והגיע הזמן התפילה, זה לא יחשב לתפילה, ואם אני רוכב על החמור אני צריך לרדת, ואם אני בראש האילן אני צריך לרדת, ואני צריך להתנתק, אין קורא כדרכו, כמו שבית הלל אמרו, אני חייב לעמוד, להתנתק מההקשר שאני נמצא בו, אני לא עושה את זה מתוך ההקשר, דווקא מתנתק מההקשר, ומכוון את ליבי אל בית קודשי הקודשים, כמו תיאור אחד, או למקום, כמו תיאור אחר, שני התיאורים האלה נמצאים במשנה בברכות, בפרקים רביעי וחמישי. אז מהבחינה הזאת, לכל צד יש כולה וחומרה, כן? קריאת שמה היא טוטלית יותר, ולכן כל אחד יכול לקרוא קריאת שמה כמעט בכל מצב. תפילה יותר רוצה לשמור על ספונטניות, דווקא בגלל זה הכוונה היא הרבה יותר תובענית. אני ממשיך. בקריאת שמה ובתפילה ניתן הכיוון הכללי של האמונה במגע עם החיים. כאשר 18 הברכות שבתפילה מקשרות את יסודות האמונה שבשמה עם כל הבעיות המיוחדות והמפורטות שבחיי העם וכל אחד מפרטיו. שלב אחד מעבר לזה היא הברכה. במסכת ברכות עשרות ברכות מסוגים שונים. יש ברכות שבתפילה ויש ברכות הודעה, ברכות מצוות וברכות על מאכלים ומעדנים. ברכות של ביטוי צער ואבל וברכות של שמחה והשתממות. למרות השוני שבפרטים בנוסח ובמשמעות, כוונה משותפת אחת לכל הברכות. כי הברכה היא יצירת קשר של משמעות בין מעשה, מאורה או חפץ לבין הקדוש ברוך. החיים מלאים דברים ללא כיוון וללא משמעות, דברים של סתם. והברכה נוטלת את הדברים מסתמיותם ונותנת להם משמעות. שהרי הברכה מקשרת כל דבר על מקורו ומתוך אמונה. ריבויין של הברכות הרי הוא מסקנה מעצם הצורך בהן. למשוך על הדברים השונים והמובדלים שבעולם חוץ של חסד, קדושה ומובן. אחידות של נוסח ושל נוהג יכולה ליצור אף היא סתמיות של דברים, ואילו הברכות המרובות ושפע ההלכות המפורטות הקשורות בהן נותנות לכל דבר אופי מיוחד, משמעות המיוחדת לו לבדו. אז אחרי שדיברנו על קריאת שמע ועל תפילה, עכשיו כן הרב עובר לדבר על שאר המסכת, על ארבעת הפרקים האחרונים. והזכרתי את הספר של אבי מורי, ולפי החלוקה שלו, שכן הלכו מוסכמת על רבים, אז גם הזכרנו זה קודם, יש בעצם שלוש חטיבות מרכזיות למסכת. קריאת שמע, תפילה ומזון וסעודה. והפרק התשיעי הוא סוג של נספח של החלק השלישי, כל מיני ברכות על ההרים והעמקים ורעמים וגאיות דברך על הטובה ועל הרעה, ועוד חידוש של אבא שלי, שהפרק התשיעי הוא לא רק נספח של החטיבה השלישית, אלא הוא בעצם סיכום של כל המסכת כולה. אבל מי שרוצה יוכל לעיין בספר שלו. ועוד מעניין שהרב בכלל לא מציין באופן מיוחד את ענייני המזון והסעודה, למרות ששוב, מתוך ארבעת הפרקים שאפשר לקרוא להם ברכות באופן כללי, שלושה הם על מזון וסעודה. והוא קרח את כל הברכות שהם לא קריאת שמע ותפילה יחד. אני חושב שזה, אני מציע פה פרשנות, כן, שבגלל שבניגוד לקריאת שמע ותפילה, שם אמרנו יש אחדות תוכן וצורה, נכון? הדברים שאני אומר הם גם הדברים שאני מאמין בהם, וגם מה שאני עוסק בו. כלומר, אני בו זמנית מאמין במשהו וגם אומר אותו. כלומר, המצווה היא להגיד את מה שאני מאמין בו, נכון? אז העיסוק, התוכן, שוב, התוכן והצורה זה אותו דבר, הם מאוחדים. התוכן הוא האמונה שלי, והצורה היא לדבר את האמונה שלי. לעומת זאת,
בכל שאר הדברים, גם באוכל וגם בכל מה שעוסק בפרק תשיעי, התוכן הוא לא האמונה שלי, התוכן הוא תפוח, או רעם, כן? או מאורע טוב או מאורע רע שקרה לי, וכו' וכו'. זה התוכן. הצורה, הברכה היא הצורה. בסדר? כלומר, אני עסוק במשהו אחד, ואני מלביש על זה ברכה. אני מכיל עולם רוחני על העולם המעשי. כלומר, אם בקריאת שמע התפילה גם המעשה הוא רוחני, דיבור, הכרזת אמונה, כוונה, בכל שאר הדברים, ולכן אני חושב שזה מה שהרב מתאר פה, וזה מה שהיה חשוב לו. לא היה חשוב לו לדבר, להתמקד דווקא במימד הדתי שבסעודה, אלא במימד הדתי שבחיי היום-יום. אז בחיי היום-יום יש לנו שתי דרכים להנחיח את קדוש ברוך הוא. אחד, על ידי התנתקות מהיום-יום, קריאת שמע ותפילה, ואמרנו, יש ניואנסים בין זה לזה, והשני, זה להנחיח אותו בתוך היום-יום. אני אוכל, אני ישן, אני יוצא מהשירותים, אני מטייל, בסדר? כל הדברים האלה, גם שם אני צריך להנחיח את הקדוש ברוך הוא, מבחינה זאת באמת אין הבדל בין אוכל לבין כל שאר הדברים. פסקה האחרונה. נקודת המוצא העקרונית של מסכת ברכות הינה בשאיפה להביא את הרעיונות המופשטים לכלל התממשות, כמו שאמרנו פה כמה וכמה פעמים. והכלי להשגת מטרה זו נמצא בקביעת נוסחאות וגיבוש. אך כדי שלא תהפוכנה הלכות מפורטות אלה לסבך של צורות שיסתיר ואף יחניק בתוכו את המשמעות הפנימית, בא חלק ההגדה שבמסכת. ההגדה בכללה, ובפרט ההגדה של מסכת ברכות, כיוונה מן המוחש אל המופשט. הפרטים הקטנים, בין שהם מן המקרא ובין בהם מחיי האדם, נעשים מוכללים רבי משמעות ועניין. דברים שבמקורם נראים צדדיים ובלתי חשובים, נעשים גדולים ומרכזיים יותר. ומאורעות שהראו לאישים בעבר רחוק נעשים לכן קרובים יותר ואקטואליים יותר. אף התבניות שבהלכה מקבלות בהגדה עומק רב יותר, כאשר כל אחת מהן מקושרת עם רעיונות כוללים ונשגבים, עם פסוקי המקרא ועם דמויותיהם של גדולי הדורות. שיטתה של ההגדה לתת לאישי העבר דמות של הווה, מקורה ברצון להחיות את זיכרונם של גדולי הדורות, ולהראות על ידי שינויי ביטוי וסגנון כיצד קרובים הם ברוחם לדורות הבאים. ועל ידי כך משתלבים אישי העבר בעיצוב דמותו של ההווה. והדברים שבמקרא נקשרים עם התוספת וההסבר שבהגדה, לדמות אחידה מורכבת ושלמה יותר. דמויות של מסתורים, ואף דברי הגות של מסתורים וסוד, מצויים לרוב בהגדת מסכת ברכות, אולם אינם מובלטים לעצמם. ההגדה באה תמיד מובלעת עם ההלכה, משלימה לה ומוסיפה לה. אין מעבר חד בין העולם הריאלי של הלכות העוסקות בנושאים הפעוטים ביותר ובין דברי הגדה הדנים בחימשונו של עולם. עולמות עליונים בעולם שלנו, בעיות של פלפול וסודות של אמונה, באים אלה עם אלה. שכן בתלמוד כל המצוי בעולם אחד הוא, ועל כל מעלותיו ומורדותיו הרי הוא אחד ויחיד ביסודו. אז, כן, אז פה הרב מתייחס לכל ענייני הגדה ששזורים לאורך כל המסכת, אגב גם במשנה, לא רק בגמרא, יש לא מעט ענייני הגדה, שאני אזכיר ממש שתי דוגמאות קצרות. הדגש כאן הוא שלעומת הלכות האמונה, שם החידוש היה שהולכים מהמופשט אל הממשי, נכון? זה חזרנו לאורך כל הדרך, שהולכים ממופשט אל הממשי, כאן ההגדה משמשת תפקיד הפוך. ושוב, זה סוג של, זה אותה חתרנות שהזכרתי קודם. כלומר, אני יודע שבשביל לקיים את המופשט אני חייב לתת לזה כלים ממשיים, אבל אני כל הזמן קורא תיגר על זה כדי שאני אמשיך לזכור, כדי שאני לא אהפוך את כל היהדות ללכת מכות אם אומרים עבר רחמים או לא אומרים עבר רחמים. נכון? כי אז כבר שכחנו את התוכן. אנחנו עוסקים רק בכלי ושכחנו את האור. בסדר? קרה לי פעם, עליתי חזן, וזה בכנסת של זקיינים, שבת מברכים של חודש סיוון, כל מי שזה יודע שזה פצצת אצל אשכנזים, כן, זה פצצה גרעינית הדבר הזה, כי ישר ידעתי מה יגיע, יגידו אבא רחמים, לא יגידו אבא רחמים, ואני כמובן לא אכפת לי, זה נראה לי, זה לגיטימי, זה לגיטימי, הכל בסדר, אבל הם עשו, כן, ידועה הבדיחה ששואלים את הרב מה המנהג, אז הוא אומר, המנהג זה לריב. ואכן קיימו את המנהג שם באופן מהודר, אחד רק שהפכו אותי, אני מוסר הריב, כן?
הם צעקו עליי, תגיד אבא רחמים, אל תגיד אבא רחמים, רק תחליטו, לא אכפת לי. זה נגמר מחוץ לבית הכנסת, לא, אני נשארתי בפנים, הם הוצאו החוצה כדי להמשיך את המנהג, ברוך השם, הם היו שניהם מעל גיל 80, אז זה לא שהם התגלגלו ברחובות, אני חושב ש20 שנה קודם הם היו גם מתגלגלים ברחובות. בסדר, אז כדי שלא נגיע לדבר הזה, בשביל זה יש את האגדה, כלומר, בשביל זה יש לנו את הריבוי האגדות. ובכיוון דומה הלכו גם פרופסור אנה פרנקל, המנוח, ותלמידיו הרבים, שאחד מהם זה, אבא שלי, כן, בהסברת האגדה המחוברת להלכה, כזו שבאה בעצם להפרות אותה, להעמיק אותה. אני אתן שתי דוגמאות, אחת שזה מעמיק, ואחד שזה אולי נותן קונטרה. בתחילת פרק חמישי ובסוף פרק חמישי, יש לנו דמות, יש לנו חסיד. תחילה, בברכות, כן, המשנה. המשנה בתחילת פרק חמישי אומרת שצריך להתפלל מתוך כובד ראש. נכון? אין עומדים להתפלל, אלא מתוך כובד ראש. חסידים הראשונים היו מכוונים, כן, היו שועים שעה אחת כדי שיכוונו את דיברנו למקום. אז מה זה אומרים? פה אני צריך כובד ראש. כמה זמן זה כובד ראש לפני תפילה? דקה, שתיים, 10 דקות, לא יודע. חסיד, דמות החסיד המופלא, שעה שלמה. בסדר? הוא מכוון את ליבו למקום. אז יש פה, אין פה תביעה מכל אחד לעשות את מה שעושה החסיד, יש פה אמירה, זה האידיאל, ואתה לפחות תעשה קצת. ונורא יפה שגם הפרק מסתיים באותו רעיון, המתפלל וטעה, סימן רע לו. אמרו עליו רבי חנינא בן דוסא, רבי חנינא בן דוסא זה דמות חסיד קלאסית, אולטימטיבית, כן? אמרו עליו רבי חנינא בן דוסא, שכשהיה מתפלל היה יודע אם הוא חי או מטורף. כיצד, כן? אם היה מתפלל לחולה. היה אומר, אם שגרה, הגרסה הנכונה היא שגרה, שגרה, לא שגורה, אלא שגרה. אם שגרה תפילתי בפי, יודע אני שהוא חי. ואם לא שגרה תפילתי בפי, יודע אני שהוא מטורף. כלומר, אם התפללתי וזה יצא חלק, סימן טוב, המתפלל וטעה, סימן רע. אם התפללתי ויצא טעות, התפילה לא יצאה ככה באופן ששגור על פי, אלא טעיתי בתפילה, זה סימן שהוא לא יחיה. אז אם אני טועה בתפילה, זה רק סימן רע בקטנה. אם אני שליח ציבור, סימן רע לשולחיו. זה בקטנה. מה עושים? לא יודע, אין צדקה, נכוון יותר. בסדר? רבי חנינא בן דוסא, כשהוא טועה, זה גזר דין מוות. בסדר? אז פה החסיד מעמיק את מה שנטבע מכל, בכל אחד ואחד מאיתנו. זה דוגמה אחת. דוגמה שנייה בפרק רביעי, שם בניגוד, אמרנו, יש כל הזמן את החתרנות של תפילת של התפילה שהיא לא קבועה אל מול תפילת הקבע. אז יש לנו שתי תפילות קצרות ברביעי. תפילה קצרה אחת, שזה המהלך מקום סכנה, מתפלל תפילה קצרה. ותפילה קצרה שנייה, רבי נחוניה בן הקנה, כשהיה נכנס לבית המדרש, היה מתפלל תפילה קצרה. אמרו לו תלמידיו, מה מקום לתפילה זו? שזה ניסוח מוזר למה התפללת, מה מקום לתפילה זו? ואמרנו לפני כן, המהלך במקום סכנה. אז חידש פרופסור יונה פרנקל, שהזכרנו, בית מדרש הוא מקום סכנה. כן? המהלך במקום סכנה אומר תפילה קצרה, אומר תפילה קצרה, והנכנס לבית המדרש אומר תפילה קצרה, ומה מקום לתפילה זו? ומה הוא מתפלל? שלא ירד דבר תקלה על ידי, יש מקום סכנה. כן, שירה דבר תקלה על ידי. מה זה כל המהות של תפילה קצרה? בניגוד אמרנו, מהי תפילת הקבע? תפילת הקבע, אם אני רוכב על חמור, אני יורד מהחמור. אם אני נמצא במקום אחד, אני מכוון את ליבי למקום אחר, לשמיים או לבית קודש הקודשים. תפילה קצרה היא בדיוק הקונטרה, האגדה על, שאמרו נכון לקנה על תפילה קצרה, היא לבוא ולומר, יש תפילות שהן לא אל מקום, אלא ממקום. אני לא מתפלל אל ירושלים, אני מתפלל ממקום הסכנה שלי, ממקום הצרה שלי, משם אני מתפלל. זה התפילות הקצרות שאין לי זמן עכשיו להאריך בתפילה, זה לא תפילת 18, זה תפילה שהיא הפוכה לחלוטין מהתפילת הקבע. כן, אז יש לנו פה איזשהו סיפור על הברית נכוניה בן הקנה, שהוא מאתגר את תפילת הקבע שלנו, וגם מאתגר כדי שגם בתפילת הקבע נמשיך ונשתדל מאוד לכוון. ומסרת ברכות, כמו שאמרנו, משופעת המון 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 באגדות הללו, שזו, אני חושב, מטרתן העיקרית. הזכרנו קודם שיש שתי גרסאות להקדמה של מסכת ברכות, כלומר, ההקדמה הראשונה, העתיקה ביותר, עם השנים עברה איזשהו עדכון, ורק רק בגרסה הישנה, כן, כל ההקדמות, תמיד יש את התיאור של הפרקים, שווה לקרוא, מי שיש לו, אני יכול גם לשתף,
אפשר לקרוא את כל הפרקים, את הסקירה של כל הפרקים, זה מופיע, וזה תמיד סוף, זה תמיד סוף ההקדמה, בכל ההקדמות, אבל בראשונה, וככה זה גם במעודכן של ברכות, אבל פה יש לנו שוב סיכום מחדש, אז פשוט נסכם כך ונסיים את השיעור. המסכת מפתחת איפה את הרעיון המרכזי שלה, רעיון הברכה, הקשר בין הבורא והנברא. בפרקים הולכים אל הדברים הכתובים בתורה, קריאת שמע, ואשר הם יסודות באמונה, אל התפילה, שתיקונה אומנם מדברי חכמים החפכה לחלק בלתי נפרד מהחיים היהודיים, אל פרטי הפרטים שבהלכות ברכות, עד להסבר שהחדרת הדברים אל העולם, יש בה עילוי לכבוד שמיים. וכל זה מחוזק בדברי התפילה, במעשי המצווה, וברעיונותיה של האגדה. עד כאן אני סיימתי, אם יש הערות אני אשמח מאוד לשמוע. גידי, תישאר רגע כאן. חזק וברוך. קלתי, תודה רבה. תודה רבה.